מאשר לך על משהו שכבר כן, עבר. כן, ברור, ברור. נכון. חבר'ה, אתם תבינו את זה נכון. בעל הפיס מישהו מסעול עננה, אנחנו מסעולים עננה. זה כסף של המועצה, שהוא נמצא שם. אנחנו אחראים להפעיל אותו ולהוציא. זה לא כסף שהוא עושה לנו טובה כך, ממש לא. דרך אגב, אנחנו הגדלנו, סלין וונדי, הגדלנו כמה תקציב, מן 500, מן 400 ושואלה, 600 שקל, זה לא בעזר, אם אני מדבר, מבוא. זה כסף שהוא שלנו, קיים שם, אנחנו נוכל לנצל אותו ולקחת אותו. אגב, איתו השארתי מלהקדמה, אבל כמה ישיבות, להתבקחתי מעלי העין, מיליון ותמריבים ושתה שקל, ופלטנו, פרסנו רעלי לחלוקה, כמה הולך לפה, כמה הולך לשם, והיתרת הכסף, אנחנו ננצל אותה לפי הצורך. השאלה הייתה כאילו שאם משהו שכבר עבר לא ניצלת אותו ועדיין יכול לקחת אותו, להשתמש בו? כן, מה שקורה ככה, עינדק נותנים לך כסף לחומש, תוכנית חומש. אגב, איך נלחומש עם דמידה, ניצלנו אותו 0-0, הצגנו לכם את הנתונים האלה. 0-0, כדי להמשיך מעל מלגות, להתנהלות טבענה לבד נייה, קיבלנו מקדמה 1,520,000 שקל. הייתה מקדמה להבין אותה למיליון ושאר מותה, הייתה מקדמה על החסב לחומש ג'י. זאת אומרת, הכסף הזה שלנו, אנחנו אלמשיס מחליט מה לעשות איתו. בטיור על הפרויקטים חינוכיים, בטאי למסור אל התחקני אבו אסת, משהו מי יהיה, יעני אנחנו לא יכולים לקחת אותה, זה עם אסן למסור אל החדנה מלפעל הפייס, ורק מיליון ושאר מותה שקל למבנה ללא מאשרים אותה. היה כסף שהוא מיועד אך ורק לזה. אני לא יכול לקחת משם כסף לצאת מלגות, אבל לא יכול לקחת משם כסף לתת לפרויקטים כאלה. אותו דבר הולך, תחביר את תלפית השקל הזאת אך ורק לפעילות חינוכית. פעילות חינוכית ותוכניות חינוך, זה כל מיני דברים חינוכיים ללולד, לאו דווקא פיד מדרס, זה גם יכול להיות חינוך פורמלי. אבל הכסף קיים לנו והוא שלנו אפשר לנצח. يعني كان مقسم على عدة سعيفين عملناه بسعيف
سعيد ممكن يكون. العنيان تبع ال 252 هو عبارة عن الأوتوماتيا اللي هي تخنات الكيلولانات حجبونات تخنات الصخار تخنات الكبيات تبعت المعدسات. إذا احنا بنمسك ال 252 نقسمها على 12 بيطلع 21 ألف شكل بالشهر، مش زي ماشي سكان مع حفرات الأوتوماتيا. مشروط كيف يعني احنا اخناس كم سعيفين لسعيف واحد بزول بشوت هذا ايش على يالي بحوق لقمر يعني والعقل؟ لا ما هو عشان في سعيف قدام من السنة الماضية انا اخل لكم شيخات 3110 شيخات 2 جام كان مبكر بنين مبكر بنين بقول اكيد سيد اللي اشرت زي قبل في المسكورات مسكرين في وانا فريش بالكيلو جدول مواد مواد السنه اوكي بماذا نوبع الجدول زين نوبع هاي في عمود 8 نخور ماشي له بمانو بيع فار هذا بمانو بيع عقيدو اوكي بشاشة خط شلوش هو عبارة عن المسكروك يعني اللي هي الكلالة عناد مسكرات المنكال نهوان عبد الله منكال ولا مسكرات؟ نعم منكال مسكرات المنكال مسكرات لشكات المنكال اوكي هسا هنا هون بهذا السعيف شو سبب القتول؟ سبب القتول انه الاكسوب لشماش لما اول شيء للمنكال اللي فيه صخار بخريب بنفس الوقت في عندنا عبرات حدسي مصر من الحنوخ للمسكروت شل عبد الله نهوات سعد نهوات عبد الله اوكي بس هذا الجدول زي بيقال بشيفة المصر تبع المنكر والمسكرة مصر المنكر نخون نخون بيقول نخون بيقول نخون בדף 9 שורה ראשונה גזברות שכר גם יש גידול כמעט 100,000 שקל נכון זה תקצוב הגזבר לפי אחוז משרה 100% לפי מי ולמי לשנה מלאה לפי שכר בכירים אבל שנה שעברה היה גם כן תקצוב לפי שכר בכירים ומשרה מלאה לא בשנה שעברה الجزبار ضلوا ل 25/6 انا نخنستي في 8/8 على احوز مصرى 75% يا تكتبنا على مصرى של הגזבר ب 100% مصرى لو تكتبنا اوتا بخلكي صدق حتسي حتسي سنه كان 75% אני מדבר על תקציב שנה שעברה, כשאישרנו את התקציב, אישרנו את המשרה של הגזבר, משרה מלאה, 100% משרה, לא 75%. נכון. מה נכון? יש לך פער של 100,000 שקל כמעט, תוספת. שם, איך נה... תקצבנו את
לו שנה שלמה, אתה צודק. احنا תכננו להפריש את הגזבר ואת כל מי שיפרש. אבל מה? לא קיבלנו אישור ממשרד הפנים ומשרד האוצר. האישור התקבל בוואחד סטי. וקלו לנו לחד 30 סטי משבורים נפריש. אז מה שקרה, הפער שנוצר, من شهر 6 7 8 الثلاث شهور هذول لو شلنا بزبار لو غيرنا بزبار كان عندنا ادون وطارق فان على 75% مصرع مش 100% مصرع اذا ايش لك هون 300 ثلاث شهور مصرع مليئه وعود خمس شهور اللي هم 75 يعني انت زي 40 كسر بس بتبدا في 100 شكل لا تفكر يعني في تبعات مشو هي هي تكتوب 80000 البيتوع اللي كان ب 2021 كان 130 اذا انت تبدوك هناك 150 هناك هناك زي مدبور على على حوزه مول يعت مش بقي اه ما كشف له حوزه انا يعت مش بقي רגע, אי הסעיף, לא, לא. על אי הסעיף אני תחקיק, כמה פרה. בוא עשד, הוצאות משפטיות מ-80,000 ל-150,000. אוקיי, זה צפי. איך נצופים אם אין לה השתתפויות עצמיות? לא, אתה, שתכה, את בסדר. בנוסף, השתתפויות עצמיות על כל ואחד בוחח וברוח מתשקה ושקט התאמין מטפל תהיו, איך נתפע עליה השתתפות עצמית. זה צפי. יכול להיות יתממש, יכול להיות לא יתממש. אני יכול להוסיף כאן משהו בנקודה הזאת, היא שם. אני אגיד לך מה קורה כאן. כי במקרה, לפני שנדבקתי בקורונה, התחלתי להתעסק עם הסאמר ומעמדה, ומעוהב זיאדה, בכל התביעות של השחקנים של הליגות שמתארחים אצלנו, יש שבע קבוצות כאלה. גם פי אנוך, גם... ואז בא שחקן, משום מה הוא נופל, ואז הוא לא עושה כלום, הוא פשוט הולך ותובע את המועצה. ואחרי שנה, הוא מה, הוא מתחיל לקבל את התביעות. זה 20,000, זה 30,000, זה ככה וככה. ובגלל זה, מדה העלה את זה באחת הישיבות לפני כשבועיים, אם אתם זוכרים פרף, והתחלתי את הנוהל לעשות, לבנות נוהל, איך אנחנו יכולים לצמצם את הנזק הזה. אז כנראה, לא כנראה, זה ההוצאות המשפטיות שבסס על מה שהיה כ-80,000, אנחנו רואים גידול, ואנחנו צופים לגידול,